מה קורה חברים? לפני שאני מתחיל את הסרטון עם דעה חשובה, מצטרף מישהו חודש לערוץ, אז קוראים לו זיו, והנה עכשיו הוא יציג את עצמו. אז אני זיו, ואני פשוט שמח מאוד להיות איתך גיא בערוץ. אז עכשיו נתחיל בסרטון. מה קורה חברים? כאן סישר גיימר, והיום אני חבר חדש שהצטרף לערוץ, כמו שראיתם בתחילת הסרטון, והוא בעצם יעשה את אתגר האינפרנו. בעצם זה הפרופיל שלו, הוא כבר מעל 4,000, הוא בצ'אלנג' החדש, הוא בצ'אלנג' הראשון בליג הראשון, כמו שנסברתי לכם בסרטון הקודם על העדכון. הוא איתי בקלן, אז אנחנו גם נעשה המון סרטונים ביחד, הוא יעלה גם לבד, כל מיני דברים כאלה. ותראו את הדק הזה, זה הדק שעומד להיות לי בקלן באטל שאני אעשה איתו על 2 או 2, אז יהיה לו גם דק, ואנחנו בעצם היום עושים את אתגר האינפרנו. תגיד שלום. היי. אז כן, אוקיי, אז הדק שלי זה זאפ, אייס ספיריט, ארוז, אליקסר קולקטור, מירור, אינפרנו, דרגון, קלון ורייג'. ועכשיו הוא יגיד לכם את הדק שלו. אוקיי, אז יש לי סקארמי, סקלטון ארמי למי שלא יודע, גרייביארד, רייג', מירור, סקלטונס, פריז, אליקסר קולקטור וטומסטון. אז כן, זה בעצם הדקים. אולי אני אחליף את הקלון. לא, את הקלון אתה צריך. כן, לא, כאילו אני אשים קלון. אנחנו נשים את הקלון, אבל במקום מה תשים? צריך את הכל פה. לא, אל תשים קלון. סקלטונס. טוב. אוקיי. אז החלפתי את הסקלטונים, את הקלון בסקלטונים. אז הנה הוא יציע, כי אנחנו עומדים לעשות את זה בארנה 11. החדשה. כן, אני לא רוצה להיות לבד. בארנה 9. לא רוצה את ארנה 9 יותר. רוצה לעלות. אז הנה, נכון. אני עכשיו אתחיל עם הקולקטור, כי אין לי עוד פעם אינפרנו. אז הוא יצלם באותו תוכנה שאני מצלם. הגיים סקרין רקורדר, מי שלא יודע. אני אשים שם טומסטון, אינגרייברד ופריז, ואז לשים שם... אני צריך לעשות סקייל. נשים קלון על הזה שלך. טוב, אי ספיריט. סוג הסוף של אינפרנו. שים עם רייג', וזה אמור לטפל. ואני אשים פה ארוז. רגע שכל ה... זהו. אוקיי. מושלם, בניין אחד זה טוב. עכשיו אני אשים פה אינפרנו. הוא לא ייגע כי אינפרנו מוריד בניין. למרות שעכשיו העלו לו קצת החיים, אז נשאר ממש טיפה, אבל זה לא נורא. מגדל הראשי אצלי יכול להתמודד עם זה. זה רק יראה אחד של המודל הראשי וגמר. אז אני אשים את הקולקטורים פה. ויופי, גם אני אשים. פשוט אשים משהו ואני אעצור אותו. כן, אני אשים לך סקארמי אינגרייברד ורייג'. סבבה? אבל את הקרבת תשים יותר קרוב לגשר כדי שהוא לא יפגע בקולקטורים. אני מוכן עם הזאפ לארוז. זה על זה. שים את הפריז. זה יספיק, זה שים. כן. רגע, חכה. לא, גרייביארד. כמה זמן? ועכשיו. זאפ. כי עכשיו אני אשים פה אי ספיריט. דאבל אי ספיריט. פאק. זה טעות. לא משנה כבר. לא, זה בסדר. בקטנה. שים רייג' על הבניין. כל הקולקטורים. לא, המגדל הראשי יכול להתמודד עם זה. זה לא הרבה דמג'. צ'יפ דמג'. למה שם? אני כבר שים לצד השני שיפגע במלך. שיט! שהוא יגיע שים סקלטון ארמי בבקשה. אני ביטות חירבתי פה את הכל. עם סטופד. לא טוב עם זה. שיט, לא הייתי צריך לשים את הפריז הזה. מה עשית? זה טעות שלי. זאפ! ספיריט על הסקלטון המסכנים. רייג' קולקטור. קדם עוד קולקטור. עשינו את האתגר פעם אחת מקודם, ויצא לנו ממש טוב. נראה לי שברנו שיא עולם, או שברנו את הטלפון. היה לנו מלא להגיב. תשים אחר כך סקרינשוט של זה.
כן, מקסימום אני אשים לכם על המסך סקרין שוט. לא כזה ביג דיל. קיצור, יצא לנו ממש מגניב. לי ולא היה לאגים מטורפים כל המשחק. מאז שהתחלנו. בקושי יכולנו לשים משהו אחרי ש... כן, בקושי הצלחתי, התחרבש לי הטאץ', לא יכולתי לעשות כלום כמעט. על הדבר הזה. גם אני. מה שמעצבן ברייג' אבל על הקולקטורים, שהקולקטורים נגמרים יותר מהר. ואז אני מביא את האליקסיר יותר מהר. טוב, אתה רוצה להתחיל? כן, כבר עברתי. אוקיי, אני מתחיל. תתחיל להעמיס, אני מתחיל עם אינפרנו אחד. ישים זאפ סקייל, רייג'. אתה מסתדר שם הסקלטונים בינתיים? כן, כן, הכל טוב. תיזהר אבל... שיט! שמתי בטעות קולקטור בלי מי. לא, זה מעכב אותם דווקא. לא משנה. שים שם זאפה על הסקלטונים האלה, כי זה נראה לי קצת יותר מדי שם. כן. עכשיו נשים קלון, יהיה לנו 4. אפילו שמתי כלום. וזה גם מפגע פה. אוקיי, אינפרנו. אוקיי, אנחנו אינפרנו על המירור. קלון, פספסתי אינפרנו אחד אבל זה לא משנה. רייג'. אינפרנו. נו כבר. למה אני מפספס כמה מהם? קולקטורים פחות מעניינים אותנו. עושים את הקרייביארד עכשיו. עוד אינפרנו. וואו, אני עושה פה המון. מתחיל להיות לי כבר לאגים. גם לי. זוי. יחסית למה שעשינו. אתם רואים שיש לנו לאגים, שיש לי לאגים, יחסית למה שעשינו קודם, הלאגים האלה זה כלום. כן, נכון. טוב, יש עוד דקה, נראה לי נספיק לעשות מה שעשינו פעם קודם. נראה לי אפילו יותר, לפי הקצב הזה. כי מקודם אני עשיתי טעות נוראית. עשיתי כמה טעויות מקודם, אז... אני בקושי יכול לעשות דברים. גם אני. מי שרואה את זה, שירשם בתגובות. תראה את זה. יואו, תסתכל, זה גרוע. אני לא יכול לראות. כן, תסתכל את הגרביארד, זה בקושי שם אותו. צוחק, אני לא יכול לשים שום דבר. הם מחסלים את הכל. טוב, אז אני מתחיל קצת בסקרין שוטים. לא. זה צריך יותר לאגים. מתחיל. זה צריך יותר לאגים. אתה צוחק? לא, סקרין שוט דווקא לא עושה לי כל כך... what the fuck, זה הרבה יותר מקודם נראה לי. כן. ומקודם אנחנו עשינו איזה שהם הגיעו לבניין. הנה מישהו יש כוח לספור, תרשמו לנו בתגובות. אף אחד לא ירצה. כן, רק מי שאין לו זמן לספור. רק רציתי לומר כבר שאני ממקם את האינפרנו. אנחנו בקרוב מגיעים ל-20, אנחנו ב-14, לא כזה קרוב, אבל עדיין. יו, קדימה עוד קלון, אני אספיק עוד קלון. קדימה. די, אני לא יכול לשים כלום. סקרין שוט. אומייגאד. כל הבית, אבל OMG, זה דבר מטורף. אני אשים בשני הצדדים סקרין שוטים של הקודם ושל מה שעשינו עכשיו. יואו. זה קשר של רמה 3 כבר. והבנדיט, מה שראיתי לכם בסרטון הקודם על העדכון, זה די השתנה. עכשיו יש כניסה אחת חופשית אבל אין 100 יהלומים, יש גולדן לאותה ארינה, אבל נראה לי אם אחרי זה נכנסים ב100 יהלומים יחזירו אותם, נכון? לא, כי אתה בכל מקרה מקבל אם אתה לוקח את הריוורד, אתה לא יכול לקבל אותו עוד פעם. נכון, פאק. אז לא יהיה 100 יהלומים. בקיצור, לא נראה לי למרות שזה הגיוני, כי אז זה חינם. בסדר. זה די הגיוני. לא נראה לי אני אכנס ל100 יהלומים, אבל עדיין זה לא... אני אכנס ל100 יהלומים. האמת, יש לי כמעט 200 חזרון. אני אעשה, כי יש לי ללג'נדרי צ'סט ויש לי גם לבנדיט. יפה. זה טוב, אז נוכל לעשות כמה דברים, זה טוב. אז כן, תגידו ברוך הבא, כי הוא עכשיו נכנס לערוץ. מהיום אני כבר אתן את הפרטים. ואם אהבתם תנו לייק. אם יש לכם כוח לספור את כל האינפרנו, אז תספרו ותרשמו בתגובות כמה. ומי שעשה את זה, אני יודע לו מאוד. יש לך מיינר בחנות. כן, עם אקסבו אבל. למה? יש לו אקסבו מיני פיקה ומיינר. טוב, זה לא העניין. אז נתראה בסרטון הבא. אני אשלח לך גם את הסילום של האפיק צ'אט שפתחתי היום, תשים בסוף. אוקיי.
טוב, אז ביי.